5 מסכות פנים טבעיות שאפשר להכין בבית. העור שלכם שזוף ושרוף? מאכלו רבע אבוקדו יחד עם 2 כפות יוגורט וקבלו מסכה שתרגיע את עורכם ותעניק לו לחות. ליצירת מסכה מרגיעה להעברת העור, ערבבו יחד 2 כפות אורז מבושל מעוך, רבע מלפפון מעוך וכפית שמן זית. בעלי עור יבש, כף דבש ורבע אבוקדו מעוך ייתנו לכם מסכה שתעניק לעור לחות וגמישות. ערבבו 2 כפות אורז מבושל, כף סוכר וכף שמן זית ליצירת מסכת פילינג עדינה שתסיר את התאים המתים ותשאיר את עורכם רך ונעים. עור עייף, כף דבש, כף של קפה טחון וחצי כפית קינמון ייתנו לכם מסכה שתמריץ את זרימת הדם בפנים ותעניק לו מראה רענן וזוהר.